אנחנו עלינו ארצה בדצמבר 90. איתי היו הורים שלי, זכרנם לברכה, ובת שלי, והיה לה כבר חתן שהוא גם עלה מרוסיה, והם עשו חופה כאן בארץ, וגם הוא בגיל 40 עשה ברית והתחתנו, היה הכל בסדר, ומצאנו את המקום הזה כמו שלו, ונכנסנו לגור כאן, וכאן נולדו לי ארבעה נכדים. ועד שההורים שלי עוד היו בחיים, היינו באותו יישוב, היינו גרים ארבע דורות יחידים בכל היישובים של בנימין. וזהו, והתחלנו לעבוד, אני התחלתי ללמד, גם דבורה התחילה לעבוד עם הציורים, גם היא הייתה מלמדת. והסגנון שלי, אני בהתחלה, עד שהגעתי לכאן, אז שם היה לי ידע בידיים, בראש, אבל לא היה מה להגיד, הנשמה הייתה סתומה. וזה עד שהגענו לכאן, וגם התחלתי ללמוד את התורה, שלא ידעתי על זה כלום לא ידעתי, כמו נפלתי מירח. וזה עד שהתחלתי ללמוד, אז התחלתי לראות את התמונות, והבנתי שהכל קשור, גם האדמה, גם השמיים, הכל קשור, זה הכל מה שקדוש ברוך הוא ברא, זה הכל ביחד. העצים יודעים לדבר, השמיים יודעים לתת, ויש להם צורה, אפילו ששמיים נקיים, יש להם תנועה מהם. וזה, והרגש הזה אני התחלתי לצייר, אני הרגשתי את זה. וכל הדמויות, כל הזה, עד שאני יותר למדתי תורה, וזה היה לי עוד יותר רעיונות, עוד יותר תקווה. והתמונות שלי התחילו לחיות יותר בהירים, יותר עם אור. ואחר כך הגעתי למצב שצבע לבן לא מספיק לבן הייתה בשבילי, להגיד על כל האור, על כל השמחה. וזהו. טכניקה כזאת שאפשר לעשות צילומים ככה, צילומים ככה, פוטושופ, כל מיני, אבל מה שנשמה יכולה להגיד, שום מכנה לא יכולה לעשות, אבל זה, לא יודעת, הקדוש ברוך הוא נותן לי להרגיש את כל הקשר הזה, כל הרוחות האלה, אני מרגישה את זה, אני מקבלת את זה, ואני מציירת את זה, ופשוט, לא יודעת, ככה הוא נותן לי. זהו.